היי, שלום, הווידאו הזה הוא תשובה לכל אחד ששאלו אותי איך אני עושה את המסגרת ארגונית. יכולים לעשות כמו ראינו באובייקט קונקרטי וגם עם תמונות, לצלם את הדברים ולעשות את זה גם עם תמונה, עם שמות ואחר כך רק עם שמות. גם עכשיו בכיתה ג' אני עובדת איתו עדיין עם ציורים ושמות. למה? כי הוא עדיין צריך את הציורים כדי להבין יותר טוב, וגם אני מאוד מאוד אוהבת את הארגונים האלה, עובדים מאוד אצלי ועם הילד שלי, ועכשיו אני מסבירה לכם איך אני עושה. יש שיטה שקוראים את זה פק, ואת זה אתם יכולים לקנות דרך אינטרנט. זה מה שמראת במסגרת, בתמונות, עם ציורים ועם שמות אתם יכולים לקנות את זה. אפילו אתם יכולים לקנות, אבל רוצים לעשות את זה בבית, שימו לב עכשיו, אני מסבירה להם ואני מקוושת שיעזור. אז אני אעשה בשביל גבי עכשיו מסגרת ארגונית כדי לעזור לו להשכיל לעשות פיפי בבית הספר. אם יש שאלות, אתם יכולים לכתוב לי. אני בדרך פרטי, אני לא אגיד את השמות, ואני כאן כדי לעזור לכם. תודה רבה ולהתראות. ביי ביי. כתוב בגוגל בדיוק מה שרוצים. כמה אופציות, ואני צריכה עכשיו לבדוק בדיוק מה שאני רוצה. עם זה